אז אנחנו מודים לדן על בחירת השיר. בכיף. זאת ההזדמנות גם להודות, אם תרשי לי רגע להיות איזה... בשמחה. לכל הצוות היקר שעשה איתי את הסרט, משיר הזיו שהפיקה, ואיריס שצילמה, ושי זהרור שערך האורך המדהים, וחמוטל שצילמה גם, וכל מי שהיה על הסט שפשוט... עשה את הסרט. והבנתי שעכשיו ממש חברים טובים אתם. לגמרי, דני הוא אחד החברים הכי טובים של חיי, מה שנקרא. אז אני שמחה שהעלינו אותו. בכיף. אז אני רוצה להודות לך. תודה. אני רוצה להגיד לך תודה רבה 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 על הכל. תודה שהגעת. שמחתי להיות פה. תודה שהגעת עד אריאל. ותודה ששיתפת אותנו בהפקה שלך, בסרט שלך, בחוויה שלך. זה היה תענוג. אז אנחנו נסיים עם אחלה שיר. שיר Times for Miracles של אדם למברט. אוקיי. רגע, עוד לא. מה, אמרתי לך להסתכל על המסך? עוד לא. אנחנו רוצים להגיד לך עוד הפעם שאנחנו מאוד מודים לך. תודה. ואני אישית רוצה להגיד לך שמהסרט שלך, א' כל אני למדתי המון, אני ממש ממש אהבתי אותו, ממש נהניתי לראות אותו, והוא ממש... הוא ממש עשה לי כזה חשק לדבר איתך, שתדע לך, באמת, כאילו, ממש עניין אותי מעבר, אתה יודע, מעבר לסרט עצמו. אני אשמח לחזור. אנחנו נשמח שיום אחד תחזור אלינו. רק עוד שאלה אחרונה, עכשיו שעולה לי מהסרט, זה רציתי לשאול על, על הרעיון הזה של ספציפית הדבר הזה, כי אמרת שאמרו לך לעשות יומן אישי, כן. נכון? אז כאילו, מכל הדברים בעולם, כאילו, ספציפית הרעיון הזה, זה מאוד... זה קצת יותר מורכב, אבל זה באמת, היה לי קודם את החלק העלילתי של הסרט, את הזיכרון, וכשסיפרתי על זה לחברים שהיו איתי על האוטובוס שממנו הורדתי, הם פשוט לא זכרו שזה קרה, חלק בכלל חשבו שיצאתי. ואז גם אני התחלתי פתאום לפקפק במה ממש היה שם. והסרט התחיל בתור יומן מסע שאמור לגלות מה קרה על האוטובוס. אמרתי, לא אמרתי, ירדתי, לא ירדתי, למה זוכרים, למה לא זוכרים. זה היה הסרט שהתחיל על מהות הזיכרון, איך משהו שהוא מאוד סובייקטיבי. הבנתי, אז תודה שהשארת לי את זה. כיף. ועוד הפעם, שוב פעם, אנחנו נודה לך שהיית פה איתנו. אנחנו נודה ליהודית הטכנאית שלנו. המקסימה לצלמים המדהימים שלנו, ליאור, אירן ותהילה. אנחנו מודים לכל הצוות, לבמאית תחייה. אנחנו נודה לטליה, עוזרת במאית. הכי חשוב. לכל הצוות המדהים שלנו שנמצא פה, שאני כבר רואה שהספקת לפגוש אותם. ועכשיו אנחנו נצפה בשיר האחרון הזה של אדם למברט. תודה שהערכתם אותי כאן.